שלום לכולם, כאן גיא בפרק השני של אאוטלאסט. כן, קבלו מיקרופון חדש, ואם אני מדבר ככה, זה חזק מאוד, כמו שאתם רואים. כן, אז ריקו יושב ממש שם, הוא רב עם חברה שלו משהו, והוא נפגע. דוקומנט, לאף אחד לא אכפת. יאללה, בוא נמשיך, מה אני צריך לעשות כאן? אולי אני צריך ללכת לשם, כן לשם, דם זה טוב, יש פה דם, דם זה בריא. או, אני כזה נינג'ה. יו, הרדי הזה נינג'ה לי, אוקיי. לא, נעול פה? אוי, שייסה, מה אני אמור לעשות? זה לא נורא. מה? שלום. מה, אתה מפחד ממני? אתה לא צריך לפחד ממני. בחור רנדומלי? גם אני בחור רנדומלי. כולנו בחורים רנדומליים. כולם אוהבים בחורים רנדומליים. מה לא טוב בבחור רנדומלי? בחור רנדומלי. תן לי להיכנס, אחי. מה? מה? אוקיי. אתה לא חייב. ברור שלא, אבל הוא סתם אוהב להרוג אתכם. כאילו, יש לו חוש נטייה לרצח, כן. לאף אחד לא אכפת, אוקיי. יאללה. יאללה. ביי. אז זה החדר סקיוריטי, אה? אני רוצה לצאת. תן לי להיכנס. מה? לא? צריך קיקר, אוי לעזאזל. יש לי 3 סולות, זה טוב. אוקיי, מה לעשות? הנה. מה? מי אחר שסגר את הדלת? אני רציני. חוצפה יש לאנשים היום, חוצפה. מה, שירותים? אתה נעלת את הדלת? הידעתי שזה אתה. דבר אחי! איפה היית אתמול בשתיים בלילה? או שזה אתה! או, אני מפריע לך, סליחה. או שזה ה... אני לא רציתי לראות את זה. אז לאן אני צריך ללכת? היי, יאללה, פה לא. היי, פה כן, יש. בחור רנדומלי, אני בחור רנדומלי. יש כאן משהו? סוללה? דוקומנט. ווקר? מה זה ווקר? הוא בן 32, הוא גבר, ולא אכפת לי כל כך מהווקר. מה? שיט, בחור רנדומלי. אתה חי או שאתה מת? הוא חי. שלום לך, בחור רנדומלי. אתה לא תקפוץ עליי? אתה לא תקפוץ עליי. אתה נחמד, אתה כזה חמוד כבר עליך. אוקיי. וואו. או, זה הערוץ האהוב עליי! תביא לראות. אוקיי, סיימתי. וואו, אחי, מה עבר עליך? איך עשית את זה? איך עשית את זה בכלל? אני כל כך מצלם את זה. אוי, אפילו הייתי אמור לצלם את זה. ומי אתה אמור להיות? כמה בחורים רנדומליים יש פה לזה, נו? יש פה הרבה מאוד בחורים רנדומליים, ואני רוצה לצאת. ראיתי יותר מדי בחורים רנדומליים, גם אני בחור רנדומלי, אבל כאילו הם ממש רנדומליים. יש כאן מישהו? אני סתם בחור רנדומלי. עוד בחור רנדומלי! ויש עליו את מה שאני מחפש! יש! יש! אחי, למה עשית את זה? חשבתי שאנחנו שתי בחורים רנדומליים כיפים! חשבתי שאנחנו קול! לא. לך ממני, חתיכת מפגר. חשבתי שאנחנו קול! חשבתי שאנחנו בסדר, אבל לא, אתה היית חייב לקפוץ עלי, נכון? אני בריון. בגללי אתה בוכה. מי? באמת. למה הדלת פה? זה לא אמור להיות ככה. אוקיי. עכשיו נלך לחדר סקיוריטי ונצא לעזאזל מהמקום המפחיד הזה. לה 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 אני יכול להסתכל לאחור בזמן שאני רץ, איזה מגניב זה. אוקיי, יאללה, לצאת מכאן. טוב, כנראה שזה היה הפרק האחרון של אאוטלאסט, כן? אני יוצא מהבית המפחיד הזה. וכן, זה די נוח.
לא, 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 אתה לא תמשוך באדיט הזאת. אתה לא תמשוך, אתה לא תמשוך. אתה לא תמשוך. למה דיברתי? תעשה ריסטארט לגנרטור במרתף? מה? למה לי להתחיל בבלוקר? אה? למה? אוי, זה השמן! זה השמן! פטי! פט! פט! תגיד שלום ליוטיוב! אתה שמן! כן, אני כאן אפילו. אני כאן, אני כאן. בוא תמצא אותי, נו. לך מכאן, לך מכאן. אל תשים לב אליי. אל תשים לב. אל תסתכל אחורה. אני כאן. למה אתה קרח, אה? זה שאתה קרח עושה אותך עוד יותר מוזר. This is the fatty fat fat. אוקיי, אז אנחנו הולכים לחבות, לעשות ריסטארט לגנרטור, כן. פרקים של אאוטלסט יהיו ארוכים. כי זה שאתם אוהבים אאוטלסט. היי, זה פתוח, יש. היי, דוקומנט. אי! Like a boss. אוקיי, אין כאן בחור רנדומלי, נכון? אני כאן. קוראים לי גיא. מה זה? Turn on gas pumps. אוקיי, אז אני צריך לעשות עם ידית אחת ושתי לחצנים כאלה. זה פתוח? לא. זה פתוח? זה פתוח. אוקיי. זה אחד. לא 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 לא. יש שם מישהו בדלת הנעולה? פאק, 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 פאק. יותר מהר, נו. איזה לאג. אוקיי. לך מכאן יהיה בחור רנדומלי. אני אוהב בחור רנדומלי בכלל. אני. אתה כאן? מה זה? אוי, פאק. פאק. פאקינג פאק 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 יו. איך אני בחור? רנדומלי, אל תלך לכאן. סתם רנדומלי. סתם רנדומלי. רץ רנדומלי שאני לא מכיר. פאק, לרוץ, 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 לרוץ. לעשות את הידית הזאת. ולגמור את המשחק. ני! קדימה. אי! סוללה! ידית! יש כאן עוד סוללה? אני איתך בכאן שהוא יגיע, ואז הוא יפתח את הלוקרים ואני אברח. כן, אני כזה גאון. איפה אתה? בוא, נו. Don't worry. אל תדאג, נו. יודע מה, אתה מניאק, אם אתה לא בא אתה גיי. או, עכשיו אתה חייב לבוא. בוא, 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 בוא. בוא, נו. בוא. בוא. נו. פאק! פאק! אחר זה בין תביל אותי עכשיו. לך מכאן. הודעות בסקייפ. אל תבוא לכאן! אחד בחור רנדומלי. שיט. אני כזה גאון. I'm motherfucker genius. קדימה לצאת מהבית הזה! קדימה. גנרטור. ניגה! אני פרו! אני פרו! אני פאקינג פאקינג פרו! גו פאק יוסף בחור רנדומלי! פאק! מוזיקה מפחידה! פאק יו ביצ'ס! למה המוזיקה מפחידה?
הבחור הדומלי עלה עליי. אוקיי. אין כאן אף אחד, נכון? אף אחד לא כאן. כי אם יש כאן מישהו, אז אני אתעצבן מאוד. ולא כדאי לכם להתעסק איתי שאני עצבני. אין כאן אף אחד. אין כאן אף אחד, נכון? לא? יופי. לצאת מהבית. אה, פאק, ברור, ברור. בדקתי שאין שם פחד, אבל כמובן שהיה. מה? צער, צער לא יפצה אותי. אני יכול לעזוב. אתה בטוח? לך מכאן כבר, נו. מי זה וול ריידר? למה יש שם חיילים? אך, אני מתחיל להירדם. מה, זה חומר הרדמה? חומר הרדמה זה נעים. אוקיי. אז אני מניח שזה היה הכל היום. אז כן, אז אני אראה אתכם אחר כך, ויאללה ביי.